הנושא הזה של גבורה פיזית, של גבורה מזוינת, זה דבר שהיה חלק מהאתוס הצברי. כל דבר אחר שנקשר ביהדות הגולה ומאבק רוחני היה משהו של האלו ששם. הקבוצות האלה צריך לזכור שהן נורא רדיקליות. הם שומרים על הלבוש החסידי, הם שומרים על זקן, הם שומרים על פאות, הם עושים דברים מסוכנים מאוד. אנשים ששומרים על שנת 1943 למראה הזה, זה סיפור שהוא סיפור לא פשוט בכלל. פתאום כשנכנסו הגרמנים, מאטס אמר לי, אנחנו צריכים פה לארגן חזרה בית ספר. היום קוראים לזה מחתרת, אבל במחבור. ואז בגלל השם של מאטס קראו לנו מאטס אופסס. זאת אומרת, קבוצה של מאטס. הוא היה בעיר שלנו גם כן. הוא הסתובב הרבה ולא ראו אותו. הוא נסע מעיר לעיר לחזק בחורים. תוך המלחמה כולם פחדו לנסוע. והוא לא פחד. קודם כל הוא כנראה היה אדם עם נוכחות ועם חריזמה מאוד גדולה. כמו איזה סוכן חשאי, היכולת להחליף זהויות. אם אתה מדבר גרמנית צחה במבטא אוסטרי, כמו שהוא דיבר, הוא מצליח לעשות את זה. אנחנו פשוט ניתקנו את עצמנו מהסביב. למדנו כל היום, כן, במחפור הזה. זה היה רק ללמוד ולהתפלל. שרנו שם, פללנו בקול רם, אף פעם לא באו שם הגרמנים. במשך שנתיים וחצי הייתי שם. הקבוצות הללו, אם לפני המלחמה הם דיברו על ביטול עצמי, בתקופת המלחמה הם בעצם מדברים על ביטול מציאות, והם פשוט לא מוכנים לקבל את העובדה שיש גרמנים ושהם צריכים לשנות כהוא זה מעולמם. גבורה הייתה על כל צד ושאר. קשה מאוד להסביר את זה. ביידיש אמרו זה הפינטליית. הנקודה הפנימית פרצה בלי גבול. מבחינת מה שאני חקרתי ואני יודעת, הנושא הזה הושתק, היה לזה איזושהי מטרה, היה כאן אג'נדה מאוד מאוד מסוימת. זה חלק מתפיסה ציונית, חילונית, שאומרת, אני על חורבות הישן בונה, מקים משהו חדש. אין ספק שיש בו עניין אידיאולוגי. מנהיגי המדינה היו אנשים חילונים, ציונים, שבמקרה הטוב לא ראו בדת משהו חשוב ובמקרה הרע בזו לה. התנועה הציונית נתנה הגדרה חדשה ליהדות. והיריב הגדול ביותר של הציונות הייתה היהדות החרדית. אני חושב שהאבות המייסדים של המדינה לא היו מרוצים מכך שהחלום הזה על האדם החדש לא יתגשם. המינוח הזה של קצון לטבח שדבק בעיקר בחברה החרדית, שהחברה הישראלית ניסתה בראשית דרכה להתנער ממנו, היה לזה איזושהי מטרה, היה כאן אג'נדה מאוד מאוד מסוימת, ולכן זה לא חלק מהאתוס, ואנחנו לא משתמשים בזה גם לבניית החברה שלנו. כולם מודים, כולל דוקטור בויאר, שהדלקת נרות חנוכה באושוויץ כמרד לא היו פחות חשובות מפיצוץ הקרמטוריום. אנחנו לא התייאשנו בכל מצב שאנחנו היינו, ידענו שהכל משמיים, זה לא הולך לבד. אנחנו חזקנו חזק באמונה, לא נפלנו לייאוש.